שלום לכם. בעודי חושב על הסיפור שאני הולך לשתף אתכם בו היום, שאל אותי חבר, לפני בערך שבועיים, החבר הזה נמצא פה בקהל גם, איתי, מה לזזל אתה צריך להעלות את הסיפור הזה? כמעט שני עשורים כבר שזה עבר, נשכח, נגמר, אתה כבר במקומות אחרים, אתה עכשיו צריך להעלות את זה. זה גרם לי באמת לחשוב, למה בעצם אני צריך לעמוד פה, למה לאתר להזמנה המאוד מכובדת הזאת אמנם, ולשתף אתכם בסיפור שלי. אחרי שחשבתי, הבנתי, לא ניתנה לי ההזדמנות. לא ניתנה לי ההזדמנות מאז שהמקרה שלי קרה, לספר אותו מנקודת מבטי, לשתף אותו מאלף עד תף, כפי שאני, כספורטאי, שחווה חוויה מאוד לא נעימה בשלהי הקריירה שלו, לעולם. אז קודם כל, תודה רבה לכם ותודה על ההזמנה, ואני שמח שיש לי את האפשרות לעשות את זה. אני רוצה לקחת אתכם עכשיו לאותו יום שהכל התחיל. אפריל 99, כפי שאמרתי, הייתי בשלהי הקריירה שלי בתור ספורטאי, פעיל, אלוף ישראל עד אותה נקודה 8 פעמים בקפיצה לגובה, שיא אישי של 2 מטרים 27 סנטימטרים, סנטימטר אחד מתחת למינימום האולימפי, והצגתי את המדינה בהרבה מאוד תחרויות וכו' וכו', ושנה וחצי לפני אולימפיאדת סידני, שמאוד רציתי להגיע, בעצם כנראה האפשרות האחרונה שלי בקריירה להגיע לאולימפיאדה. ואז באותו זמן אני גם התחלתי במקביל את הקריירה המקצועית שלי. באותו זמן הייתי סוחר מטבע זר בחדר העסקאות של בנק לאומי, ואני צריך להסביר לכם קצת את האווירה בחדר העסקאות באותה תקופה. הרבה מאוד אנרגיה, צעקות, צוחרים, צועקים, ביד, אסק, הרבה מאוד אנרגיה, רעש, ואז פתאום בעמולה הזאתי מצלצל הטלפון שלי בשלוחה האישית שלי, ואז מהצד השני, בן אדם שאני ראיתי אותו באותה תקופה הרבה מאוד זמן, כמעט כל יום שהייתי באצטדיון, אבל מאוד מאוד זר הקול שלו לשמוע אותו באמצע העבודה. מעבר לקו היה קולו של ז'אק כהן, מזכיר איגוד האתלטיקה דאז, וז'אק אומר לי את המילים הבאות, והמילים הבאות, למרות שזה היה כמעט 2 עשורים מאז שזה נאמר לי, אני זוכר את זה כאילו זה היה היום. והוא אמר לי ככה, איתי, תוצאות בדיקת הסמים שלך חזרו מהמעבדה בקלן, חיובית הייתה הבדיקה, ובתוך השתן שלך נמצא סטרואיד אנבולי ננדרולון. מיד כל אותה אווירה שסיפרתי לכם עליה קודם, הרבה אנרגיה, הרבה רעש, הכל נעלם. נכנסתי למין בועה, הרצפה עליה עמדתי נשמטה תחת רגליי, וכל העולם שעד אותו רגע, במשך הרבה מאוד שנים, זה היה העולם שלי, זה היה המרכז, פתאום הרגשתי אותו, הולך ונעלם, מתמוסס. בתור ספורטאי שניסה תמיד לעשות את כל שביכולתו עם הכלים שהיו אז קיימים, והיום, לפי מה ששמעתי היום, הכלים שהיום נמצאים הם משמעותית יותר, אז לא היו את כל הכלים האלו, רציתי מה שלעשות, לעשות את הכי טוב שאני יכול בצורה הכי נקייה שאפשר. ובתור אחד שעשה את זה כל השנים ונתפס, אתה פשוט לא יודע מה לעשות. לך תוכיח שאין לך אחות. ומיד הרבה מאוד שאלות עברו במוחי, איך להזזל זה נדבק עליי, מה אני עושה, את מי אני יכול לשתף, עם מי אני יכול להתייעץ, מה לעשות. אבל שאלה אחת מרכזית ריחפה, והיא הייתה, איך אני, איתי מרגלית, מוכיח עכשיו לעולם שלא עשיתי כלום. מיד אחרי שניתקתי את הטלפון, זה התחיל בעצם את המאבק ואת ההתמודדות שלקחה בעצם שנה. ראשית התקשרתי לאשתי היקרה עינת,
כדי לדאוג שאם והדעה וזה יוצא החוצה לתקשורת, אז היא תשמע את זה קודם כל ממני. מיד אחר כך התקשרתי לחבר קרוב, מולי אפשטיין, שאז היה גם מזכיר הוועדה למלחמה בסימום בספורט. סיפרתי לו את זה אחרי השוק, כי מולי ידע על כל תוסף תזונה שאני לקחתי, ושוב, הכל היה למישרין, לא הייתה שום סכנה שאני לוקח משהו אסור. אבל מיד אחר כך, אחרי שהתעשתנו שנינו, אמרנו, אוקיי, לעבודה, מה עושים? מולי מיד חשד בשני תוספים יחסית חדשים שהגיעו למכון וינגט, בזמנו הספק של הסגלים האולימפיים, של כל התוספים. התוספים קריזין, טריבולוס, שאני הייתי מראשוני הספורטאים שהתחילו להשתמש בזה, בשבועיים אחרי שהשתמשתי בעצם נלקחה ממני דגימת השתן בזמנו. באותו ערב נפגשנו אצלנו ביחד עם מולי ואיתי, שני חברים טובים, יעל ארד, רוגל נחום, ואמרנו, אוקיי, מה עושים? ויצאנו עם תוכנית פעולה. תוכנית הפעולה חולקה לשני חלקים בעצם. החלק הראשון, לראות עד כמה מהר אפשר לאשש את החשדות של מולי ולמצוא את הראיות על מנת להצליח בעצם לצאת מהמקצב המאוד מאוד לא נעים הזה בצורה חיובית ושאני אצליח להיות זכאי בעצם. והחלק השני זה בחלק התקשורתי, משום שאנחנו היום צריכים לדעת מי האנשים שחייבים להיות בתוך המעגל הזה ולשמור את המעגל הזה כמה שיותר קטן, לאורך זמן כמה שיותר ארוך, על מנת שזה לא ידלוף החוצה כמה שיותר זמן. משום שכל דבר שיוצא, כמו שאתם יודעים, לעיתונות, זה רק יכול לסרבל ולגרום לכל המצב הזה להיות הרבה יותר גורם ממה שהוא כבר. ביום יומיים לאחר מכן, אני שוב ביותי במקום שאני צריך להוכיח שאין לי אחות, אני גם הלכתי ביוזמתי לבדיקת פוליגרף, שבה מטבע הדברים אני יצאתי דובר אמת, שאכן לא ידעתי שום דבר ואין לי מושג מאיפה הדבר הזה הגיע אליי. במקביל, מולי אפשטיין יצר קשר ישיר וחשאי עם המעבדה לבדיקת חומרים אסורים בבדיקות של ספורטאים בקלן. זו המעבדה, אגב, שגם מצא אותי, מצא את הממצאים בבדיקה שלי בזמנו. והתחלנו את התהליך. קודם כל, מתוך הבקבוק שאני השתמשתי, הבקבוק עצמו, נלקחו קפסולות לאנשים לא ספורטאים, ניתנו להם את הקפסולות האלה, נלקח מהם בדיקת שתן. הבדיקות האלו, הדגימות האלו, ביחד עם הבקבוקון עצמו הפתוח שאני השתמשתי, נשלח ביחד למעבדה בקלן. כל הבדיקות של כל האנשים חזרו עם ממצאים של מטאבוליט ננדורלון, דומה למה שמצאו אצלי. ואחר כך זה לא הספיק, אז המעבדה בקלן לקחה עובדים שלהם, את העובדים של המעבדה עצמה, ארבעה אנשים, והיא נתנה להם, נתנה להם את הכמוסות האלו מתוך הבקבוק שאני השתמשתי, ונתנה להם, בדקה אותם זמן אפס, בארבע שעות אחרי נטילת התרופות ושמונה שעות. בכולם, ללא יוצא מן הכלל, שוב נמצא הננדרולון בגוף של האנשים האלו. אבל, לא לשכוח, כל מה שנעשה זה בינתיים על אותו בקבוק פתוח שאני כבר השתמשתי. מי יודע, אולי אני הכנסתי משהו פנימה. אז מה שצריך היה לעשות, המעבדה בקלן הזמינו ישירות דרך האינטרנט מהספק בארצות הברית את אותו תוסף. הגיע, הם לקחו את זה ואז לקחו שישה אנשים שונים גם מהמעבדה, עשו להם את הבדיקות ושוב מצאו שבכולם נמצא הננדרולון, המטאבוליט ננדרולון.
משהו ש... וחוץ מזה הם גם עשו אנליזה לכדורים עצמם, ובכדורים עצמם גם כן נמצאו חומרים אסורים. זה כמובן הפיח הרבה מאוד נימה של אופטימיות בתקופה הזאת, אבל הייתה, לאחר מכן אני הבנתי, זה עוד היה רחוקה הדרך עד שאני זוכיתי. ברגע שהממצאים התקבלו, נשלח הדוח אלינו, לישראל, ובמקביל נשלח גם ל-FDA בארצות הברית, על אותו תוסף, ואני, כשקיבלנו את הדוח בארץ, זוכיתי כמעט מיידית על ידי בית הדין הישראלי, אבל בעצם, על מנת שאני אוכל עוד פעם להתחרות בתחרויות, להתאמן חזרה, הייתי צריך לקבל בעצם את אישור ה-IAAF, ההתאחדות הבינלאומית של אתלטיקה. ושם זה לא היה כל כך מהיר. לשמחתי הרבה, אלכס גלעדי, מר אלכס גלעדי, נחלץ לעזרתי ועזר לי מאוד בכך שהוא שם את הנושא שלי, שהוא ידע את כל הפרטים, את הנושא שלי בפוקוס של הגורמים הרלוונטיים, ואז אחרי כמעט שנה של דיונים, זוכיתי לבסוף זיכוי מוחלט. זה הסיפור. מה התובנות? קודם כל, אני אגיד לכם דבר ראשון, אני לא מאחל את זה לאף אחד, אבל זה לימד אותי המון, וזה גם גרם לי להרבה מאוד תהיות, שאלות. קודם כל, מה היה לולא המקרה הזה קיים, היה קורה. אגב, למי שמכם לא יודע, לא הגעתי לאולימפיאדה, ותמיד נשאלת השאלה, מה היה לו זה לא היה קורה? האם הייתי יכול להגיע לאולימפיאדה? האם כל הסחת הדעת הזאת מהדבר שהיה כל כך מרכזי בחיים שלי, שהוא הספורט, ללכת להיאבק על חפותי, היה עוזר לי להגיע לאולימפיאדה? לא יודע. היום, אנשים שמכירים את השם, איתי מרגלית, אמנם כבר הרבה מאוד שיער לבן מאז ו-17 קילו יותר, אבל הייתי... לא רואים, לא רואים. האנשים שמכירים קצת ולא הרבה אותי, מכירים את השם, זוכרים אותי הרבה פעמים בתור איתי שנתפס על סמים. וכפי שאתם יודעים, תקשורת, הרבה יותר קל למכור חדשות רעות. כשאותי תפסו, אני הייתי בראש מדורי כל העיתוני הספורט, תמונות, והלוואי, וכשהייתי עושה סי ישראלי, הייתי מקבל כל כך בחשיפה. מאידך, כשאני זוכיתי, הייתי איפשהו בדף האחורי באיזה נקודה מאוד קטנה, וכך באמת זה נשמע היום. היום אומרים, איתי, הספורטאי שנתפס על סמים, והרבה פחות יודעים על זה שאיתי שנתפס, נלחם וזוכה. עד אותו זמן אני הייתי הספורטאי היחידי, המומחים כאן יגידו אם היחידי או לא, אבל לבטח הראשון שנתפס עם חומרים אסורים בגוף שלו וזוכה. ולכן התובנה השלישית מבחינתי זה מה היה קורה לולא הייתי נתמך על ידי כל האנשים הטובים שעזרו לי מאוד בתקופה הזאת ואמרו לי, עזרו לי לצאת, אז אמרו לי גם תודה, זה זמן טוב להגיד. ואם לא היו כל הכוכבים מסתדרים באותה שורה באותו זמן, ואם זה לא היה טיימינג, ואם זה לא היה בדיוק אחרי שהתחלנו להשתמש, ולא היינו חושבים על החשדות שהועלו, יכול מאוד להיות, בסיכויים מאוד גבוהים, שאני לא הייתי מזוכה. ושוב חברים, כמו שאתם רואים, וזוכיתי, לא עשיתי דבר. במישור הפחות אישי, היותר הכללי, גם יש תובנות. ראשית, אני חושב שהמקרה שלי, זה היה בעצם קו פרשת המים מבחינת
זה שתוספי תזונה מזוהמים הגיעו לתודעה. והבינו שזה אישו שיש לטפל בו. ברגע שזו קטי, ברגע שזה עלה, ה-IOC לקח על עצמו את האחריות לעשות מחקר מאוד מאוד מקיף. הם לקחו מאות תוספי תזונה גלובלית, בדקו אותם, ולמרבה הפליאה התוצאות היו פשוט מדהימות, מדהימות לרעה. 15% מהתוספים שנבדקו נמצאו, שוב תוספים נקיים כביכול, נמצאו שיש בהם חומרים אסורים. בעקבות זה, הרבה מאוד מהדברים שהיום דיברו על זה האנשים לפניי, בעצם קיימים. היכולת היום של כל ספורטאי וכל אותם צוותים שתומכים בספורטאים לדעת בדיוק מה הם לוקחים, לא לחשוב האם יש בזה או אין בזה, וכל הוועדות וכל הדברים ששוב לפני שני עשורים לא היו כל כך מסודרים, אז אני קודם כל מאוד מאוד שמח שאני חושב חלק גדול מהמקרה שלי גרם לזה. והדבר האחרון שאני רוצה להשאיר אתכם איתו, אין פה, אני לא יודע אם הרבה ספורטאים, אבל לספורטאים שביניכם שרוצים להיות נקיים ולכל הצוותים שתומכים בספורטאים, אף פעם אי אפשר להיות זהירים מדי. כשזה מגיע לדבר הזה, זה חובתכם האישית לדאוג שכל מה שאתם לוקחים, אתם יודעים מהו, ואתם לא יכולים אחר כך להצביע עצמה מאשימה על אף אחד אחר. אם אתם לא יודעים, אל תיקחו. תודה רבה.